קל להסתכל על אנשים מהצד ולהחליט שהם בורחים מהמציאות. אבל מי יכול לקבוע איפה עובר הגבול? לא כדאי להיכנס לפינה הזאת. לא תצאו ממנה שלמים. יש אנשים שאוהבים יערות, הרים ושלגים, מפלי מים ונהרות. אבל אני ארזי גפן הקטן והצנוע, אליי מדבר רק המדבר. היי! Anybody there? Hello? Somebody hear me? אם אתה רוצה להכיר מקום באמת, לא מספיק שתפגוש את האנשים שגרים שם. אתה צריך לראות בעצמך את החלומות שהם חולמים. להקשיב לשירים שהרוח שורקת כשהיא נושבת בין דקלים של פלסטיק. This is my companion and I call him mother. אלעד זו העיר היחידה שאתה יכול בעצם להיות בה מלך בלי כסף. מלך בלי כתר. אני רוצה לראות אתכם, משתוללים, שים שמח. אני רוצה להביא לעולם ילד בלי אבא שיתערב לי בחיים. Beware of false prophets who come to you in sheep clothing, but inwardly they are ravenous wolves. בתור משיח תחרה, ואתה בן זונה. אנחנו חיכינו לך 2,000 שנה, ומה קיבלנו? איזה משיח! תהי כן לזה בזה. כן, הייתך, אני רוצה. הכל יהיה בסדר. אתה לא הגיע הזמן שתחתני כבר? שח, כן. מה אנחנו עושים לאבא? לפי כתב האישום, רכבת למשך מספר שניות על צו ים גדול. מספרים על אישה אחת שברחה להרים עם הילד שלה וגידלה אותו לבד במדבר. כל מה שהילד הזה אכל היה מין קקטוס פלאי. אותו קקטוס שבעזרתו משה רבנו חצה את ים סוף. מספרים שפעם מסוק התרסק באמצע הלילה והתחיל לבעור בקניון האדום. ופתאום הילד הזה, שגדל בינתיים, הופיע מהחשיכה עירום, חילץ את הטייס מתוך הלהבות ונעלם. יש הרבה סיפורים על הערים פה. ואתם יודעים מה? הסיפורים האלה הם כולם נכונים.